τι έχω να πω. Στην Ελλάδα κηρύχθηκε ο πόλεμος, Ελληνο-Αλβανικό πόλεμος. Έγινε επιστράτευση 40 και καταταχθήκαμε σαν έφεδρος. Πήγαμε στην Αλβανία. Στην Αλβανία ήμουνα 6 μήνες. כולם עבדו לי שם בלגר
de Polonia. חברי פנים, שרידי חיים, פליטי מסע מוות, בלויי טלאים, מיני אבאים, לבכות ברחובותיי. החופש בא, אביב חדש, קרוב אני אליי, כצל דהוי, בגוף חלש, אבוא בישראל. סלוניקי רבה דרך ליוון, חכי לי סלוניקי. יום עוד יבוא בין כה וכה.